כך נשמע חיים ולדר בשיחה עם הקר ימים ספורים לפני פרסום התחקיר נגדו. אני אומר לך, אתה יכול לא לדאוג, הם לא ימצאו בן אדם אחד שאומר דבר כזה. הכל זה אנשים שממציאים שמועות, זה בן אדם אחד שמנענע, שמנסה זה לא יצליח. אתמול בערב הובא ולדר למנוחות בהלוויה רבת משתתפים מביתו בבני ברק לבית העלמין סגולה, שבו שם קץ לחייו. שנים על גבי שנים קראנו את דבריך, הגדרת בציבור השקופן לחוינו. אחד המספידים היה חבר הוועדה הרוחנית של העיתון יתד נאמן, שבו כתב ולדר עשרות שנים עד לפרסום התחקיר. אתה בצורך אמרת, אתה רוצה לעזוב את העיתון בגלל שחשבת אולי הנה מיות למישהו. אתה אמרת, לא, אני עוזב, אני עוזב. אף אחד לא ביקש ממך, ביקשו ממך להישאר. ואתה אמרת, אתה עוזב, בגלל שידעת מה זה בין אודום לחבר אוי. היום ביתד נאמן לא היה זכר לטענות החמורות נגד ולדר. הרב גרשון אדלשטיין, מבחירי הרבנים הליטאים, קבע כי ולדר נרצח. הוא פסק כי כך צריך להסביר את האירוע לילדים בבתי הספר. הבעל אשת איש יש לו חלק לעולם הבא, אבל המלבין פני חברו ברבים אין לו חלק לעולם הבא. זה נקרא